רבותיי, אנחנו רוצים קצת לעמוד על העניין הזה של קמחא דפסחא, להיכנס קצת יותר לעומק הדברים ולהבין מה נעשה כאן בחג הזה, חג הפסח. הגאון מווילנה בקול אליהו בפרשת בו שואל הגאון מווילנה שני פסוקים אחד אחרי השני בפרשת קדש, שני פסוקים אחד אחרי השני. שני הפסוקים הללו אומרים אותו דבר בלי שינוי. אומרת התורה פרשת קדש, מי שמניח תפילין אומר את הפרשה הזאת כל יום, 7 ימים תאכל מצות וביום השביעי חג להשם, פסוק אחד. פסוק שני, מצות יאכל את 7 הימים. שני פסוקים אחד אחרי השני אותו דבר. מה אתה מחדש פה? בפסוק הראשון אמרת מצות 7 ימים תאכל מצות, בפסוק השני אתה אומר מצות יאכל את 7 הימים, אותו דבר. אומר הגאון מווילנה, אז למה התורה חוזרת על זה פעמיים? שאלה נוספת הוא שואל, פעם אחת כתוב תאכל מצות והפעם השנייה כתוב מצות יאכל. תאכל מצות ומצות יאכל, מה השינוי? אם אתה רוצה לחזור על הפסוק תחזור על הפעמיים, 7 ימים תאכל מצות ועוד פעם 7 ימים תאכל מצות. מה ההבדל שכאן כתבת תאכל מצות, כאן כתוב 7 ימים, אחרי זה כתוב מצות יאכל את 7 הימים. שאלה שלישית ששואל הגאון מווילנה, בפסוק הראשון כתוב מצות חסר, כתוב בפסוק 7 ימים תאכל מצות מם צדי תף, ובפסוק השני כתוב מצות יאכל את 7 הימים, כתוב מצות מלא מם צדי ותף. אומר הגאון מווילנה, זה המקור למצוות חיטים לעניים לחג הפסח. למה? מה שאתה מצווה לעצמך 7 ימים תאכל מצות חסר. אתה מצווה לאכול כזית מצה, מצווה לאכול עוד כזית מצה עם המרור, ומצווה לאכול כזית מצה עם אפיקומן. המינימום שלך זה 3 כזיסים, זה המינימום שאתה צריך לאכול. אז אתה לעצמך צריך לדאוג שיהיה לך 3 כזיסים של מצה. אבל יש לך ציווי נוסף. מה הציווי הנוסף? מצות יאכל. אתה צריך לדאוג שלעניים יהיה אוכל. מצות יאכל, לא אתה תאכל, אחרים שיאכלו. ושם במצווה של דאגה לאחרים לא נאמר מצות חסר, שם מצות מלא. שלא תגיד לעני אני נותן 3 כזיסים, לעני תיתן 4 קילו, שיהיה לו מספיק שלא לאכול, ואם הוא אוכל שרויה שיהיה לו גם לגברוק לשים בתוך המרק, בבשרי ובתוך החלב, בחלבי, שיהיה לו כל מה שהוא צריך לאכול מצות, גם בשביל מצה ברייט, כל מה שהוא צריך. למה? כי הדאגה של השני מצות יאכל, אתה צריך שיהיה לו מצות מלא לכל החג. אומר הגאון מווילנה, זה לא רק דינא דירושלמי, ההלכה הזאת היא מופיעה בתורה, 2 פסוקים אחד אחרי השני. אחד לעצמך מצות שלך, מצות חסר, 7 ימים תאכל מצות, תאכל את המינימום. אבל לאחר, שאתה נותן לאחר קמח חיטים, מעות חיטים, שם תדאג שהמצות תהיה מלא. עד כאן דברי הגאון מווילנה. אם ככה למדנו רבותיי, יסוד נפלא ביותר. שהמצות, הציווי לדאוג למעות חיטים, ומדינא דאורייתא. לא כתוב כאן כסף, הדגש הוא על מצות, זה הדגש. צריך לדאוג שלעניים יהיה חיטים, אז זה לא דאגה שלהוא יהיה בשר, זה לא דאגה שהוא יהיה לו יין, הדאגה היא שיהיה לו מצות, זה הדגש. אנחנו רוצים להבין מה העומק שמונח פה. שערי ציון בסימן תכ"ט מביא סיבה מדוע צריכים לדאוג דווקא לעניים. הוא אומר אין זה מן הראוי שאתה יושב בביתך מתוך חירות, אתה יושב בביתך כמו אדם שנוהג את עצמו בחירות. זה לא כבוד לקדוש ברוך הוא שהעניים יהיו רעבים וצמאים. על כן נותנים לו קמח לכל ימי הפסח, שיוכל גם הוא לספר יציאת מצרים בשמחה. תירוץ נוסף הוא אומר, היות וחמץ איננו בנמצא בחג הפסח, ואת המצות עושים במידה, עושים את זה לא בכמויות אדירות, לכן הוא אומר צריך לדאוג שלעניים לא יחסר מצות,
כי יכול לבוא חג פסח ואין לו מה לאכול, הוא לא יכול לאכול חמץ, הוא נשאר בלי אוכל. לכן הדאגה כל כך גדולה שיהיה לעניים לאכול מצות. בספר ישמח מוישה הוא מביא רעיון נפלא ביותר, מדוע צריך דווקא חיטים לפסח, מה הדגש הוא על חיטים. הוא מביא את דברי הגמרא במסכת ראש השנה. אומרת הגמרא בראש השנה ט"ז, ב4 פרקים העולם נידון. העולם נידון ב4 זמנים בשנה. בפסח על התבואה, בחג הפסח נידונים על התבואה. אומר הספר ישמח מוישה, הקדוש ברוך הוא נוהג עם בני אדם במידה כנגד מידה. כשבן אדם פושט את ידו ונותן תבואה ונותן לעניים חיטים כמה שהוא צריך, אז במידה כנגד מידה הקדוש ברוך הוא אומר, אם אתה נותן אז גם אני אספק לך תבואה כמה שאתה צריך. ולכן דווקא הדגש היה בפסח, שאומר הרמו, שנותנים חיטים. למה חיטים? היות ובחג הפסח נידונים על התבואה, היות ועדינו על התבואה, לכן הסתווינו להביא דווקא חיטים. דברי הישמח מוישה, רעיון נפלא ביותר. רבי נחמן מברסלב בליקוטי מוהר"ן, ואותו דבר תמצאו גם בבן איש חי, הם כותבים, ידוע לכולם, שספר משלי שכתב אותו שלמה המלך, עמלו רבותינו הראשונים והאחרונים לקשר את העניין הזה של ספר משלי אל פסוקים בתורה. פירוש הדבר שהפסוקים בתורה יש להם רמזים, הם מקורות לפסוקים בספר משלי. רק צריך לדעת לחבר את זה, איך מחברים את הפסוקים בספר משלי, איך מחברים אותם אל התורה. אחד הפסוקים בספר משלי, אומר שלמה המלך, צדקה תציל ממוות. איפה זה נרמז בתורה שצדקה תציל ממוות? אומר הבן איש חי, במילה שנאמר בתורה, הזכרנו קודם את דברי הגאון מווילנה, 7 ימים תאכל מצות, מצות יאכל את 7 הימים, מצות ראשי תיבות, צדקה תציל ממוות. אומר הבן איש חי, משני הצדדים של מצות יש לך מם ותף, ובאמצע יש לך צדיק, זה צדקה. אדם שנותן צדקה, אומר הבן איש חי, מציל את עצמו ממת שנמצא משני הצדדים של המצה. מצות, מם צדיק תף, משני הצדדים מם ותף, באמצע צדיק, הצדקה מרחיקה את המוות. דברי הבן איש חי והמוהר"ן מברסלב, אמנם הוא כותב שהכוונה צדקה תציל ממוות, היא הכוונה היא לחמץ, שחמץ שנמצא בביתו של האדם זה סיטרא דמוטה, אז לכן אדם שנותן חיטים לעניים מציל את עצמו מלהיכשל בעניין של חמץ. כך כותב הליקוטי מוהר"ן. למדנו מכאן בקצרה את חובת נתינת החיטים לעניים לקראת חג הפסח. בספר מעיל צדקה לרבי אליהו כהן מאזמיר, שבט מוסר, בעל שבט מוסר, בחלק א' עוד ש"ו, הוא כותב, מה פתאום חג הפסח אנחנו נותנים חיטים לעניים? ונראה לעניות דעתי, לפי שיצאנו מעבדות לחירות ומעניות לרכוש גדול, לכן אנחנו צריכים לרחם על העניים ולקרוא להם אל שולחננו כמו שהקדוש ברוך הוא ריחם עלינו. ולכן אחרי שהזכיר העניות שהיה לאבותינו במצרים הלחמניה, תכף ומיד אומרים כל דכפין יתה ויכול. אנחנו מספרים שפעם לא היה לנו כסף והקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים ועכשיו יש לנו כסף. איפה זה בא לידי ביטוי? הלחמניה דאכלו אבותינו, שם לא היה לנו כסף, אבל עכשיו ברוך השם יש לנו, לכן אנחנו מזמינים כל דכפין יתה ויכול. עד כאן ספר מעיל צדקה. טעם נוסף הוא מביא בשם המוהר"ן פיזנטי, נוהגים בני עמנו לצרף 2 או 3 בתים בבית אחד, או מבקשים עניים להצטרף עמהם בליל הפסח, זכר לקורבן פסח. ידוע לכולם שבקורבן פסח, ברגע שלא היה לך מספיק מנויים על השה, מה היו עושים? היו מזמינים את השכנים, ואחד הוא שכנו הקרוב אל ביתו. אותו דבר גם אנחנו מזמינים עניים להתארח אצלנו כדי לסמל את העניין של קורבן פסח. עד כאן דברי המהר"ן פיזנטי. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, יש לנו כאן יסוד נפלא לעניין לתת מעות חיטים לעניים.